לפני סיבוב שלם, בעונה שעברה כאן, באר שבע מנצחת 1-0, לופז הוא זה שהבקיע את שער הניצחון. שני המפגשים בעונה שעברה הסתיימו כך בתוצאה הזו של 1-0, שברדה קונה, ברדה קונה גם הערב. מחזור 20 ליגת 1-0, ואנחנו מיד נהיה גם עם טקס. השחקנים מסתדרים כך מולנו, הנה גם לברדה קר. גם לסלובו קר. גם לברדה. גם לברדה, בטוח גם לברדה. הנה סלובו קר, גם לברדה קר. כן, אז אירופה בישראל, מזג אוויר של הרבה גשמים, בעיקר קר בעשרת הימים האחרונים, וגם כאן, בדוחה, וממשיך. בואו נצטרף אל הכרוז. היי. ילדים, נשים וגברים עדיין מוחזקים בידי החמאס בעזה כבר 120 יום. בני כל הדתות, כל העדות, כל המגזרים. כל כך הרבה זמן שהם לא מקבלים חיבוק חם מן המשפחה. כל כך הרבה זמן שהם לא נושמים אוויר צח. כל כך הרבה זמן שהם לא אדונים לגופם. יותר מדי זמן בלי לראות אור יום. יותר מדי זמן הם לא בארצם, יותר מדי זמן של געגוע וכאב. מנהלת הליגות וקבוצות הכדורגל המקצועני מצטרפות היום למטה משפחות החטופים בקריאה ברורה: הוציאו אותם מהגיהנום. הוציאו אותם מהגיהנום, תחזירו אותם הביתה, אנחנו מצטרפים אל הקריאה, אל הזעקה. יופי, אז עכשיו אפשר לחזור אל הרכבים, אל המערכים, ונתחיל שוב עם סכנין. כן, אבוניל בשער, סוטרו וחילו, קלר ווייר בחוליית ההגנה, אומנגה, טאג'י ופאון, שרקר, אחמד, זאי וחוגי. חוגי ישחק יותר בחוד, זאי יבוא מקו שמאל. מהצד השני, באר שבע עם אליאסי, בררו, ויטור, לופז ופוקו בהגנה, שמיר, אליאס וסטויאנוב בקישור. אולד עומר מקבל את המקום בהרכב, ממשיך בהרכב יחד עם ספר וחתואל. הם הפסידו במחזור העשירי, הפסידו נקודות מול ביתר ירושלים בטדי, ומיד לאחר מכן, החל מהמחזור ה-12, שמונה ניצחונות רצופים. הנה הכדור הראשון. שלוקח ויטור. אז מזג אוויר לא פשוט בכלל, וגם תנאי דשא לא פשוטים בכלל, למי זה עוזר? בדרך כלל אלו שרגילים לשחק על קר דשא כזה, וזו סכנין. חסן חילו, עם כדור ארוך. ובאר שבע עם מערך מאוד מעניין, סטויאנו משחק את החלוץ מקדימה, יחד עם עומר אימרן. ספר בצד ימין, חתואל בצד שמאל. בדרך כלל סטויאנוב מגיע מהקווים, עכשיו משחק ממש חלוץ חוד. שייקח קלר, רגע, סמוכים, דבר חשוב.
יוצא החוצה. בוא עכשיו של אימרן. שולח אותו. הגיעה האחרונה הייתה של ספר. המשחק הזה משודר גם בערוץ הספורט 2 גו במובייל. אתם מוזמנים. מריירו. לא מספיק טוב, לוקח את הכדור עכשיו. טאג'י ושולח אותו. כן, תראי את תנאי המגרש, אלי עושים ההרחקה, זה לא פשוט. לא, ואנחנו רואים ששתי הקבוצות נמנעות מלשחק דרך המרכז, דרך האמצע. האמצע בדשא לא טוב, גם משתדלות לא להניע את הכדור על הקרקע יותר מדי. שמיר, שולח את זה עכשיו. לא מגיע טוב, הנה וייר, אבל חתואל מתערב. חטיפת הכדור, טאג'י, מעביר את זה שמאלה, טאג'י בתקופה מצוינת. גם כבש במשחק הקודם מול באר שבע. והנה סטויאנוב מאבד. עכשיו פתיחת הכדור. חוגי מעביר את זה ימינה, שקר, באגף ימין, שקר מעביר למרכז, וזו קרן. ואת יודעת, יש שם בוט, יש שם, יש פה גשם, כל כדור הוא מסוכן, גם אם הוא חלש. וראית באיזה מהירות סכנין יוצאת ומעבירה את הכדור לאגפים כדי להגיע למצבים האלה? פעם זה היה אחמד שעשה את הפעולה המהירה. רותם קלר, קרן קצרה, זה מגיע אל וייר. הניסיון שם של אחמד זהי. עוד כדור ש... עולה מעל כולם. שוב סכנין, פותחת טוב את המשחק הזה. קלר, כבר באגף שלו, מקפיץ כדור. כיוון היה חוגי ועכשיו חתואל, והכיוון שלו הוא סטויאנוב, וסטויאנוב מאבד, וניכר שלבאר שבע קשה, אבל יש שם עבירה על סטויאנוב. כן, פרצוף שאומר, מה אני עושה פה? למה אני לא יכול לשבת עכשיו בכיף, בשמש? לא, פרצוף שיודע שהקבוצה שלו תצטרך לעבוד קשה מאוד כדי לצאת מפה עם 3 נקודות. הנה אימרן. אבל יש עבירה. יש כדור חופשי. לא יודע. לא חושב שהייתה עבירה. שחט את זה יפה, אפשר לומר. זה היה מגע קל מאוד. אפילו לא צביטה. הכדור החופשי, כשאנחנו חלפנו על פני 5 הדקות הראשונות, הזדמנות ראשונה לבאר שבע עם כדור של אימרן. לא, זו תהיה רגל שמאל והכדור הולך החוצה. טוב, אי אפשר לקרוא לזה ניסיון. כן, ספר נמצא, ניסה להפתיע את אבו ניל בביתה חזקה. לא היה רחוק מדי מהמסגרת, אבל עדיין לא מספיק כדי לאיים על השוער של סכנין. וייר מעביר כדור לא טוב, ועכשיו חתואל מאבד. עכשיו חוגי. Yeah,
לשלוח את הכדור. שם, זה היה יחמוד שם נתן אחת. בדרך כלל באר שבע משתחררת. הוא היה יכול לחטוף על זה גם כרטיס. כן, אני לא יודעת למה הוא מצביע על הכדור לשופט, היה עבירה בלי שום קשר לכדור, בלי קשר למשחק. באר שבע בדרך כלל משתחררת מלחץ שעושים מולה בדרך הנעת כדור מהירה מהמרכז. היום היא לא יכולה לעשות את זה בגלל תנאי המגרש. היא קצת מתקשה למצוא את הפתרונות. שוב באר שבע. מה השילוח אומר? שולף צהוב? טוב, בוא נראה. יש שם דריכה. דריכה, כן. נכון. ראינו את הכדור ככה, מטעטע את כל השחקנים, השחקנים מחליקים, וצריך לשים את הרגל כמו שצריך. אתה מאחר בחצי שנייה, וזה גם מצב מסוכן עכשיו, וגם כרטיס צהוב. יותר קרוב למרכז, מהביתה הקודמת של ספר, שאלה אם ננסה להקביע או לראות. ממש אותו ספורט. לא? יכול להיות. כן, להתקרב קצת. שוב שישה אדומים ממתינים לכדור. עכשיו אחד מהם בנבדל, אבל הכדור מאוגרף על ידי אבו ניל. אבל באר שבע לאט לאט משתלטת. הכדור יותר ויותר אצלה. אתה גם לומד את תנאי המגרש תוך כדי שהמשחק מתפתח, אז הם כבר לא מנסים להעביר את הכדור דרך אליאס ודרך שמיר. אלה ישר הולכים לפוקו, הולכים לחתואל, הולכים לצדדים. בינתיים עוד ניסיון באר שבעי, הכדור של אליאס, ואליאס מוריד את זה לחתואל. חתואל בינתיים לא מצליח להשתלט. עכשיו כן. קשה לעשות, אפילו לעבור שחקן. גשם יורד. אגב, עד תחילת המשחק לא היה גשם. הצוות שלנו שנמצא פה משעות הצהריים המוקדמות, מה שהיה יום שמשי, כן, בלי לגמרי. טיפת גשם. כן, והטענות הופנו אלינו, בבתים זועפים של מה עשיתם. אני חושבת שהם צודקים. כן. אנחנו מקבלים הכל באהבה. כן, מטריות, תקשיבי, זה כלום. בדיוק ברשתות היו השבוע את התמונות של אותו משחק בקריית חיים. שני בפברואר 1985, כמעט 40 שנה, כשמשה אשכנזי, השופט האגדי, אישר משחק, כשכל המגרש בקריית חיים מלא בבוץ, מכבי חיפה מול ביתר ירושלים, ושיחקו כדורגל בבוץ, עם גשם. כן, אבל נראה שהתקדמנו קצת ב-40 שנה. בסדר. קצת, לא הרבה. נכון, אבל עדיין, אפשר לשחק. שוב באר שבע תתחיל עם מיגל ויטור. בצד שמאל. אץ לופז, מקבל. בריירו מנקה. כן, לא לוקח סיכונים. ראינו שהכדור קצת ברח לויטור. בריירו לא רוצה להסתכן, לנסות להעביר עוד מסירה למרכז, ולכן הוא מעיף את הכדור החוצה. שי אליאס מנסה להעביר את הכדור, וזה נעצר אצל לאומה אונגה. 0-0, 11 דקות בדוחה. כדור אסטויאנו, אסטויאנו מנסה להיכנס, אבל לא מצליח לעבור. ושוב באר שבע. פאו נושא את הלחץ. אז
וייר, וייר מצליח לצאת מזה יפה. עומר אונגה. באר שבע לוחצת. עכשיו קלר. יופי של הנעת כדור. אחמד עכשיו מאבד את זה. אחמד פוגש את המגן הימני אולי בכושר הטוב בליגה. פוקו מאז שברדה העביר אותו לתפקיד הזה, תפקיד שחדש לו לגמרי. עושה את העבודה בצורה מצוינת, וכל מה שקשור לתיקולים גם, אתה רואה איך הוא קורא את הכדור, עושה את הצד הראשון מאוד מהיר שלו לפני השחקן ולוקח את הכדור. אז אם בשנה שעברה קיבלנו את ברדה ממציא את סגיב יחזקאל כמגן הימני הטוב בליגה, אז קיבלנו סוג של שחזור השנה. ובינתיים, הכדור הזה למרכז, זה סיבוב טוב של אימרן. אבל לא מצליח להגיע עד השער, עומר אונגה מרחיק. באר שבע לאט לאט יותר ויותר לוחצת, ויש שם אולי טענה, לא, אין טענה, הייתה טענה, אבל אין שריקה. ממשיכים. פעם הייתה יד, אבל שילוח אומר תמשיכו. פאון ממשיך, מעביר את הכדור, אין שם אף אחד של סכנין. ושוב איבוד כדור, אבל שמיר מאבד. טאג'י. זהו, אחמד, שמסדר כדור לחוגי. ונכנס בעצמו לרחבה, הכדור הולך למוחמד שקר, ושקר ממתין, בודק ומסיק קרן. טוב. כן, אבל בסוף ההתקפה הזאת, היו ארבעה שחקנים של סכנין בתוך הרחבה, התקפה מתפרצת, שולחים את הכדור לקו ורצים קדימה, זה מסכן את באר שבע מאוד, שקר לא הצליח להעביר כדור רוחב כמו שצריך, לא מדויק, אבל עדיין, זה מה שדראפיץ' רוצה מהחניכים שלו, ללכת כמה שיותר מהר לקו, כמה שיותר מהר קדימה, והם מצליחים לעשות את זה. הנה עולה הכדור. עומר אונגה מנסה להגיע, ועכשיו הפועל באר שבע יוצא את ההתקפה. יש לה שלושה שחקנים כרגע, חתואל חותך, רוצה את הכדור, וזה הולך שמאלה. אבל זה מורחק. הכיוון היה ספר. כן, אימרן היה קצת שקוף במסירה שלו, בכוונות שלו. ולכן קלר גם הצליח, וייר גם הצליח לחזור ולקחת את הכדור. טויאנוב, משיג? לא משיג. הכדור הזה בחוץ. נראה שהוא קצת מתקשה עם התפקיד החדש שברדה נתן לו היום לשחק חלוץ חוד. הוא מקבל רוב הזמן את הכדור עם הגב לשער. זה לא מביא לידי ביטוי את היתרונות שלו, את הזריזות, מהירות שלו, את הטיפול בכדור. 17 בספטמבר, זו הייתה הפעם האחרונה שבה סכנין ניצחה בבית. זה קרה מול הפועל ירושלים. מאז היא לא מצליחה לעשות את זה. מזכירים לכם את הפועל תל אביב מול אמצע מחשדות. 7:10. אולי מחר עם מאמן חדש כבר הפועל תל אביב. יכול להיות. דור חוגי, משאיר את הכדור לעומר אונגה. עומר אונגה ינסה ביתה. למה לא? אבל לא ככה. עכשיו חתואל. חתואל מספך את השוער שלו. יאסי בועט, ומגיע אל לופס, ועכשיו אליאס על הדשא, יש עבירה, עוד צהוב יוצא. כן, עוד דריכה מאוחרת. כן, שופט לא אוהב דריכות. של עומר אונגה. כן, הולך עם החוק, וצודק. שוב באר שבע. הכדור היה כיוון כללי, אבל לא מדויק. ושוב סכנין דלילה קדימה, וזה הולך החוצה. פעול מוחזר מהמסירה שלו, שהייתה לא לתנועה של שקר, אבל זה בהחלט נגרם על ידי הלחץ של בררו. באר שבע, אחרי איבוד כדור, הם לוחצים גבוה כולם, וגם חוליית ההגנה
מצטרפת ללחץ הזה ועולה קצת גבוה. 17 דקות במשחק הזה, סכנין ניצחה כאן בפעם האחרונה את באר שבע בעונת 2021. בסיבוב השני, חודש פברואר. כלומר בדיוק לפני 3 שנים, בירם קיאל ניצח כאן 1-0. פעם אחרונה בביתה כמובן, כי העונה היא כבר ניצחה בחוץ. והנה... לא. אין הנה. הגשם יורד והכדור אצל בלמי באר שבע, ויטור בריירו. פוקו. מראשון, וייר. וחילו מרחיק. הכדור אל חתואל. חתואל עוצר, חתואל ממתין, חתואל יכול לבעוט, חתואל נעצר. שקר. ומיגל ויטור לא לוקח סיכון, מרחיק את הכדור. חוגי בא לעזור לשקר. ושקר שוב עם הדאבל פאס, יש שם עבירה על מוחמד שקר. כמו שהשופט לא אוהב את הדריכות, הוא לא אוהב גם את הביתות הקטנות האלה אחרי שחרור הכדור. כדור חופשי סכנין, הכדור עולה והוא קרוב מדי, אנחנו בדקה ה-20 של ההתמודדות כאן. 0-0 בינתיים. אומה אונגה. הוא של חסן חיל, שוב הוא מהאונגה. שקר, צריך שוב להגיע לפני לופז, אבל שום דבר מעבר לכך, והנה פאון עושה סוג של לחץ, שמיר ואליאסי. והכדור הזה אלחד, לא. לא. מצד אחד ראינו את הטכניקה, את השליטה בכדור שיש לספר, איך הוא עוצר את הכדור במקום ומסתובב. מצד שני, ראינו כמה הטאץ', המגע בכדור כל כך שונה עם התנאי מזג האוויר. לא הצליח להעביר מסירה כמו שצריך. כדור של קלר, מעביר אותו עכשיו אל פאון. פאון בנגיעה קלה, ועכשיו אחמד. אחמד הסתבך שם בין שניים, הכדור האחרון היה שלו, וזה שוב סכנין. שמאבדת, באר שבע תצא קדימה. ניסיון היה להגיע אל אימרן. שמר, אבל זה איבוד כדור. באר שבע מאוד מתקשה להעביר את הכדור מחוליית ההגנה לחוליית ההתקפה. אנחנו רואים את שמיר ואליאס נמצאים ליד חוליית ההגנה, אבל ביניהם לבין קו ההתקפה יש בור גדול, אף אחד לא בא לקבל את הכדור. מי שאמור לעשות את זה זה בגדול אימרן, שאמור לשחק בין הקישור לבין החלוץ.
בואו נראה כדורגל אולי. כדור עדיין של אימרן מעביר את זה, ועכשיו מגיע לופז. כדור של אימרן, שוב אלדר לופז. לופז, כדור טוב למרכז, וזו קרן. יש שם גם שחקן באר שבעי על קר הדשא. סטויאנו מקבל שם טיפול אישי. אבל ראינו התקפה של באר שבע שמגיעה מהצדדים, הרבה זמן לא ראינו את זה, וראינו שיתוף הפעולה בין אימרן ולופז. לופז גם הוא נמצא בתקופה טובה, כבש נגד מכבי חיפה. אתה רחוק מלבשל פה. רגע, שילוח מבקש עכשיו להפריד כוחות, לא לנשום, לא לגעת. שחקני באר שבע מנסים להוציא, התחילו את שני הבלמים של באר שבע לשיווי משקל. החילו זה שבאמת צריך להירגע וגם להרגיע את החברים שלו מסביב. הרבה שחקנים שם ברחבת החמש. כדור קצר שמורחק. עכשיו מגיע אימרן. ובאר שבע יוצאת, סכנין יוצאת קדימה. להתקפה מתפרצת. אחמד בצד הרחוק. וייר מעביר את הכדור. והכדור יגיע לאליאסי. וייר עם כדור חלש מדי. הזדמנות ענקית לסכנין שפוספסה כאן. כן, ראינו את כמה זה מסוכן לשלוח כל כך הרבה שחקנים קדימה ברגע שאימרן פספס את הכדור הראשון. בעצם סכנין הייתה stairway to heaven, ישר לתוך השער. המסירה של בייר לא הייתה מספיק טובה, ולכן אליאסי יצא בזמן לקח אותה. כדור חזק, לא. גם הפעם לא. מיר שעה דקה 25. לבאר שבע אין... יש לי הרגשה אין יותר מדי פתרונות, למרות שהיא אולי קצת יותר טובה. יש לי הרגשה שהניסוי הזה של סטויאנוב כחלוץ מרכזי די נכשל. הוא לא מצליח להתמודד בפיזיות, לא עם קוסטה ולא עם חילו. ביירו סוטריו. כן, אף אחד מהשחקנים של באר שבע לא מצליח גם למצוא את סטויאנוב לרגל, הם נשים רק בכדורים ארוכים. הוא לא מצליח לגבור במאבקים הגופניים על הבלמים או על המגנים של סכנין. כדור שלום האונגה. אחמד. ארבעה בהתקפה הזו של סכנין. פאון עושה את התנועה. חוגי במרכז. עדיין זה היה אחמד. צריך למסור. בערך ארבע נגיעות לפני שאמרת. ממש ככה. נכון. אבל אתה רואה בכל התקפה הוא מבקש את הכדור לרגל. נוגע הרבה פעמים. יש שם כישרון, יש שם שליטה בכדור, אבל זה לא מביא תועלת לקבוצה שלו. כן, צריך לדעת לקבל החלטות. בינתיים, חתואל. חתואל עובר, חתואל מצליח להעביר את הכדור! עוד ניסיון שם, ואיכשהו זה מורחק. ויטור הוא זה שהוציא את ההתקפה קדימה והוציא את האאוט לחתואל והצטרף לרחבה. כשמדברים על כמה שהוא חכם וכמה שהוא קורא את המשחק, אז זה חלק מהעניין, לא רק לצפות את המסירות של היריב. אתה רואה, הוא זה שהוציא את האאוט והצטרף לרחבה. הכי קרוב לשער עד עכשיו, הנה חתואל עובר וויטור לא מצליח לסיים את זה, חילו היה שם בדרך. אחד על אחד מצוין של חתואל, גם הוציא את הכדור אחורה, אבל יש יותר מדי שחקנים בין ויטור ובין השער כדי שהכדור הזה יעבור. והנה אחמד, שוב מול פוקו. הצליח לעבור, אבל... גם ההתקפה הזו מסתיימת. כל מכה במזג אוויר כזה כואבת יותר.
שני, אתה לא רוצה לשכב על הדשא. בואו נבחר שחקן, שחקן החודש. יש! פעם ישראל עוברת. ליורו? לאלקטרה אינברטר. Freshness is back. דאבמן חוזר לתחושת רעננות יומיומית. ביטוח גו מבית הכשרה. ביטוח שנותן לך גב. עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. בואו נראה את המפגש הזה עם זאי אחמד של בררו, ברך לברך. זה כואב. זה אף פעם לא נעים, בטח ובטח שראינו את הרגל באוויר. הגוף לא מוכן למכה הזאת. אבל זה עדיין, זה מכה. שאלה אם זה רק לא נעים, או שבאמת יש פה קושי להמשיך. נראה שהוא בסדר. הערב, אייאקס מול PSV בהולנד. 8:55. אנחנו נעסוק בכך בהפסקה. של אבונים. סוטיר יהיו ראשון, והנה דור חוגי, וחוגי שולח את הכדור אל אחמד, וזה מגיע אליו, ואחמד חופשי ברחבה, עדיין אחמד צריך לדעת לסיים את זה עם ביתה, או מסירה, או משהו הרבה יותר מוקדם. דיברת על זה אושרן, שוב זה בא לידי ביטוי, חתואל בנבדל. לדעת הכוון לא. וחתואל ממשיך. איזו הזדמנות לסכנין. כן, ראינו. זה אחמד מפספס אותם. זה אחמד מקבל את הכדור במצב מצוין אחרי שפוקו מחליק שם פעמיים. מצליח גם לעבור אותו פעם אחת, ואז הוא מנסה עוד פעם, ואז שהוא כבר מעביר את הרוחב. יש כל כך הרבה שחקנים בהגנה של באר שבע שלוקחים את הכדור. טאג'י לא מצליח לשמור על הכדור, פוקו לפניו. ופוקו קודם פספס, אבל עכשיו הוא מתקן וממשיך. עדיין פוקו. חוגי, חוגי עוצר, פאון, פאון, תראו אותו, ופאון לא מצליח להשלים את זה, דורש כאן הגיעת יד. עוד מעט נבדוק, בינתיים באר שבע יוצאת קדימה, יש קצב טוב למשחק הזה, אנחנו אחרי 30 דקות, רוצים לראות שעה ראשון. אבל ספר מאבד, ושוב אומהונגה, בינתיים שילוח יקבל, או שלא יקבל, איזשהו איתות מאנשי עבר, בינתיים המשחק ממשיך, מוחמד שקר. ועוד לפני שנראה את ההילוך החוזר, אנחנו יכולים להגיד שסכנין מצליחה להגיע להרחבה של באר שבע במעט מאוד מסירות, מאוד, מאוד מהר, משחק ישיר. בעצם מנצלת לטובה גם את תנאי השטח פה. המשחק עדיין לא נעצר, עוד מעט אנחנו נעשה את הבדיקה הזו. ולהבין, האם היה מקום לשרוק לכדור עונשין ב-11 מטרים, שילוח אומר, לא, תמשיכו. עוד החלקה פה של פוקו. בוא נראה עוד זווית. בררו, לא. לא.
אדריאן פאון משאיר את הכדור, טאג'י, טאג'י מאבד, אבל עכשיו עידו וייר משאיר את הכדור קרוב אל שקר, ווייר נגע אחרון וגם ההתקפה הזו מסתיימת. למרות הפעולה האחרונה הלא טובה של וייר, אפשר לראות גם את וייר מצד אחד, גם את קלר מצד שני, שניהם הגיעו ממכבי נתניה. נראים שחקנים שונים לגמרי עם הביטחון שדראפיץ' נותן להם בתקופה האחרונה. הוא דיבר על זה גם על ההגנה של סוטריו, של קוסטה, הבלם, כמה יציבות היא הכניסה. אז רואים שהוא גם משפיע על שאר שחקני ההגנה של הדור. נראים טוב, שניהם נראים טוב. אליאס לא מצליח לשחרר כדור, אבל יש שם עבירה. ברדה סימן משהו לסטויאנו, בוא נראה אם הסימון הזה יוביל למשהו. ספר ליד הכדור. מה מכין ספר? מעלה את זה, והכדור בידיים של אבו ניל. זה היה מצב נהדר. ועכשיו סכנין תצא קדימה. בואו ננסה להגיע לזה, אבל פוקו ראשון. סטויאנו. חילו. של עבודה של קלר, שוב הולכים אחורה. אומאונגה משחק בעיקר לא מדויק של שני הצדדים. כן, אבל בכל פעם שיש איזשהו מאבק קטן במרכז המגרש, אז סכנין זוכה בכדור בדקות האחרונות, ולכן היא מצליחה להביא עוד התקפה ועוד התקפה. גם לא להגיע למצב מול אליאסי, היא עדיין מצליחה להלחיץ קצת את הפועל באר שבע. רותם חתואל משאיר את הכדור אחורה לויטור, וויטור שולח את זה. וייר שוב במקום. אומאונגה. כדור של פאון. בואו נשחק מהר. עכשיו אל אחמד, שוב כדור חוץ. שיקח הרומנים. אקס באר שבע. חוגי, אבל חוגי לא במשחק. חוגי מתקשה מאוד להגיע. א', לא ממש מוצאים אותו. גם ההזדמנות היחידה הייתה של פאון. אבל ב', הוא מאוד לא מעורב. והנה ויטור. כן, לא מפתיע שויטור הוא זה שהגיע להזדמנות. שני המצבים הכי טובים במשחק זה ויטור. כן. אמנם בלם, ובלם מצוין עושה את החלק ההגנתי בצורה טובה, אבל החלק ההתקפי צו זה הבונוס הגדול. זו הייתה הביתה הראשונה לעבר המסגרת. אנחנו רואים כמה הקבוצות מתקשות להגיע למצבים איכותיים, מתקשות למצוא את המסגרת במשחק. וזה מדהים של מיגל ויטור, הבלם של הפועל באר שבע, יש בו שתי פעולות ברחבה של סכנין. החלוץ, סטויאנוב, ללא פעולה אחת בתוך הרחבה של סכנין. לא ממש חלוץ, כמו שאמרנו קודם, זה לא, הוא לא חלוץ טבעי. Thank you.
פוקו עם כדור החוץ. לופז. חתואל, יופי של פעולה. רותם חתואל, דואר אל תוך הרחבה. חתואל ינסה לבד, ממשיך, באוויר, ואין מי שיסיים את זה. חתואל כבר בפעם השנייה עושה את כל הדרך. אבל השפיץ של הנעל היה חסר שם. כן, יופי של פעולה, גם הסיבוב וגם, אתה תראה אותו מוליך את הכדור ישר לאזור המסוכן, גם שיומיינגה בא אליו ועובר אותו ישר לקו. אבל תראה פה כמה שחקנים בכחול בינו ובין השחקנים באדום. הוא עדיין מנסה להעביר את הכדור על הקרקע. אולי יותר נכון לנסות להקפיץ את הכדור. כי שיש כל כך הרבה שחקני הגנה והכדור הולך לאחור, אז אחד מהם ייקח את הכדור. דלג החוצה. איברן נעלם בדקות האחרונות, ועכשיו חוגי. משהו טוב לאומה אונגה. הכדור שמאלה. לא, חזק מדי. בטח על המשטח החלק. זה טס. זה חזק מדי. שש דקות אחרונות, במחצית הראשונה, עדיין אין שערים. אליאס. שיר את הכדור ימינה, פוקו. לופז על קו שמאל, מקבל את הכדור לופז, מעביר אותו לסטויאנוב, סטויאנוב לא מוצא את הדרך, מעביר את זה שוב פוקו, כולם סביב הרחבה של אבו ניל, ופוקו מחליט לדהור, ומשיג קרן. מנצל את היתרון שיש לו בכוח המתפרץ, בכדרור, שומר את הכדור קרוב לרגל, גם זי אחמד וגם טאדי ניסו לעצור אותו בסופו של דבר. קרן, בינתיים המצבים הנכים אלו המצבים הטובים ביותר של הפועל באר שבע. שמת לב שהוא הפריע למישהו לדבר בטלפון שם? כן, הוא יחזור אליו. נפגש עם הגדר והוא בדיוק היה באמצע שיחה. בינתיים סיבוב בכדור. שוב אליאס, חתואל, מרגיש טוב חתואל בדקות האלה, והנה הכדור אליו, וחתואל בועט, אבל רותם חתואל נכנס לעניינים. איבד כדור טוב אליו. כן, יופי של פעולה של אימרן בשיתוף הפעולה עם חתואל, אבל זו הסיבה שהוא רוצה את סטויאנוב מחלוץ, כי הוא מרוויח את חתואל על הקו, בקו שמאל שהוא נכנס עם, בדרך כלל עם רגל ימין, פה אנחנו עם סגרה טובה של סוטריו של הבלם, אבל אימרן גם עם כדור טוב, גם בא לקבל את הכדור יותר מעורב, אז אם לא מצליחים לשחק בכדורים ארוכים על החלוץ, אז צריך את השחקן שמתחת לחלוץ, במקרה הזה אימרן, שיבוא לקבל את הכדורים, וזה מה שקורה בדקות האחרונות בבאר שבע. כן, זה ניסיון דווקא השישי של באר שבע. מה הוא רושם? חתואל בשמאל, טוב. כן.
סטויאנוב מקדימה. צריך משהו אחר פה. יש לו גם על הספסל, גם את טורג'מן. הוא יכול להכניס גם את אמיר גנח שישחק באחד הקווים. השאלה אם זה סוג המשחקים שאתה יכול לקבל מגנח את הדברים הטובים שלו עם הכדור. תראי טאג'י, טאג'י מקבל את הכדור, טאג'י בנגיעה, מעביר לצד הרחוק, מעל שקר, מעל כולם. רחוק מדי. כוונה טובה, ביצוע פחות. כן, אז דיברת על אלון טורג'מן, ממתין, דנה שם, טיבי שם. לא יודע מה עדיף בסיטואציות כאלה, להיות על הספסל עם רק על המגרש. רק על המגרש. גם לא בעמדת השידור. רק על המגרש, אתה לא מרגיש אפילו את הקור. חושב? בטוחה. אבו ניל. איזה מסירה יוצאת לו, ועכשיו פאון מול השאר, פאון יכול להפקיע, פאון מוכשל! שילוח שורק ושילוח שולף כרטיס אדום. זה מחוץ לרחבה, אין כאן פנדל, ובכך יש מורחק בשם בריירו. אנחנו נבדוק האם זה אכן היה מחוץ לרחבה. אני די מסכים עם השופט, לפחות על פי המבט הראשון, שהעבירה הייתה מחוץ לרחבה. בריירו עוצר את פאון כאן. כן. כן, עצר. עצר אותו, המגע היה בחוץ. מנע ממנו מצב ודאי, ככל שאפשר להיות ודאי להבקעת שער. כן, הבדיקה של עבר עכשיו תתבצע רק לגבי העניין. הייתה או לא הייתה עבירה? רק לוודא סופית, אני חושב שהייתה עבירה, ולכן לא אמורות להיות ספקות. פאון נסע בחוכמה, סחב את הכדור לתוך התנועה של בררו, ככה שגם אם בררו לא התכוון לעשות עבירה, הוא עדיין עצר אותו ועבר אישר את הכרטיס האדום. מן החדואל עכשיו בעצבים, יחד עם חוגי שם. מה יש לחוגי עכשיו? מה יש לחוגי להתעצבן? לא מבין. כשאני רואה בן אדם כל כך עצבני, אני שואלת מה אמרו לו. מה אמרו לו? השאלה מה חתואל אמר לו כאן. ננסה להוציא אותו מהכלים. אם זה היה ברוח הדברים שהוא אמר עכשיו, אז בסדר, זה מעצבן, אבל הוא בכל זאת. אז כדור חופשי, סכנין ביתרון של שחקן. המהלך הכי משמעותי, הרגע הכי משמעותי במשחק הזה, מריאנו בריירו הולך הביתה, או לפחות לחדר הלבשה כרגע, 10 שחקנים בבאר שבע, אתגר עצום, לאורך מחצית שלמה, ולאורך עוד 2-3 דקות, לא, דקה, במחצית הזו. אנחנו רואים גם את חוגיג וגם את קלר ליד הכדור, אחד בעוד ברגל שמאל, אחד ברגל ימין. 2 דקות. של תוספת זמן שמתחילות עכשיו. הנה חוגי מועד גבוה. אבל אם אנחנו מסכמים לרגע את הרגעים האלה, סכנין תעלה למחצית השנייה ביתרון שחקן. ואם אנחנו רואים כבר את סוף המהלך. כן, אתה רואה את פאון ברגע שהוא חתך לתוך התנועה של בררו למרכז. בררו גם אם הוא לא רצה לעשות, נוגע בו, מכשיל אותו, את הרגליים מסתבכות. הנה המגע, הנה המגע. אחד בשנייה וזה עבירה. החלטה טובה מאוד של השופט. וזה התחיל מהכדור של אבוניל, כן? שכמעט פגש ראש באר שבעי 40 מטר מהשער שלו, אבל אז עבר, חוגי מעכב, זה מגיע לפאון. שוב סכנין, רוצה אולי לעלות יתרון עוד לפני ההפסקה, כנראה שלא. כן, אליאס עבר לשחק בלם במקום בררו. עכשיו סטויאנו ושמיר בקישור המרכזי. אימרן בצד שמאל, חתואל למעלה וספר בצד ימין. אז מחצית שלמה עם שחקן אחד פחות. והנה בירם קיאל. אנחנו מאחלים לו שיחזור כמה שיותר מהר.
טוב, אפשר לסכם את המחצית הזו, שואת. כן, אני חושבת שבאר שבע תצא מאוד מתוסכלת מהמחצית הזאת, כי מחצית טובה שלה, הגיעו לה כמה הזדמנויות, לא הצליחו להפקיע שער, ואז במהלך אחד שבו סכנין, אפשר להגיד, אפילו תכננה אותו, כמובן לא את המהלך עצמו, אלא זה תוכנית המשחק שלה. משחק ישיר, לנצל את תנאי המגרש, הצליח לה בסופו של דבר, כי תסיים את ביתרון של שחקן, שאלה מתי יבואו הגולים ולאיזה צד. כן, אז ברדה עם הרבה מחשבות, הרצף בסכנה. יצאנו לדרך, שילוח שורק, סכנית תתקוף שמאלה במחצית הזו, ביתרון של שחקן, זה משמעותי. האם באר שבע תצליח לשמור על הרצף, לנצח כאן עם שחקן אחד פחות מהיריבה שלה? ושמה סכנין, תחבר שני ניצחונות רצופים. ותתקע יתד חזק בין ששת הראשונות. היא כבר שם, וגם נתניה הפסידה. ובואו נראה את ההתקפה הראשונה שלה. ליאב, אז מה שלום שני המאמנים? ראשית, מהפועל באר שבע בחר אליניב ברדה בסופו של דבר לא להכניס את איתן טיבי במחצית, למרות שהתחמם. מעדיף את אליאס כרגע, אבל בכל מקרה משאיר את טיבי, אולי תמשיך עם זה. בואו נראה. לופז. סכנין עם אורמה אונגה. הכדור חוזר שוב לאחור. סוטיריו, אבל זה בחוץ. ליאב, אנחנו איתך. בכל מקרה, ברדה מבהיר לשחקנים בהפסקה ואומר להם, הגענו למצבים במחצית הראשונה, בעיקר באחד על אחד שרותם חתואל מבקש לעשות את זה יותר במחצית השנייה, ואומר לשחקנים, יהיו עוד הזדמנויות, אנחנו יכולים לנצח את המשחק. מנגד סכנין, דראפיץ' אומר, עכשיו בחיסרון של שחקן, פה ההזדמנות שלנו להיות יותר יוזמים, ליזום יותר בחלק הקדמי. מבקש רק דבר אחד מיומנגה להיזהר מכרטיס צהוב שני, שיאזן את מאזן הכוחות. הנה חתואל, מנסה להיכנס עכשיו בין שניים, לא מצליח לו. גם אומונגו עם צהוב, אני מזכיר לך שגם סוטיריו עם צהוב. כן, בעצם השדרה המרכזית של סכנין סוחבת כרטיסים צהובים, וראינו המגרש גם, הכדור מחליק, המגרש חלק, קורים דברים שאתה... צריכים להיזהר, ועכשיו שאתה עם שחקן אחד יותר, לא יעזור, הצהוב השני יכול להגיע. חילו. עכשיו סוטיריו. דואל זאי אחמד. בצד שמאל. לא מצליח. בכל זאת זהו קלר, קלר מעביר למרכז. זה עובר את כולם במורחק, ובאר שבע עכשיו יותר דלילה קדימה. אומה אונגה. סכנין היא זו שמחזיקה עכשיו יותר בכדור. מן הסתם, הכדור של אחמד. אומה אונגה. שולח את זה. ולופס שם. חתואל. סטויאנוב לא מגיע. כדור של בני סכנין. מגיע אחמד. עכשיו מול פוקו. ואחמד עדיין עם הכדור. משאיר את זה לטאג'י. ובידיים של אליאסי. ראינו באיזה קלות סכנין מגיעה לשליש האחרון, קרוב לרחבה. מספיק כדור אחד של הבלם שמגיע לזי, והוא כבר עושה את האחד על אחד שלו. כן, הנה הבוס. זה עדיין 0-0. שבע יודעת שזו הזדמנות להתקרב, כשמכבי חיפה ומכבי תל אביב נפגשות, אחת מהן
תאבד נקודות, אולי אפילו שתיהן. ולכן ניצחון כאן הוא כל כך קריטי. אבל כרגע, כפי שזה נראה, ברדה חושב קודם כל איך לא לספוג, שהוא עם שחקן אחד פחות. הנה אחמד. שוב, שומר על הכדור, עוד נגיעה אחת מיותרת, ופוקו מרחיק את זה. אולי הוא ראה את אבוניל מחוץ לשער, אבל בכל מקרה הביצוע לא היה מספיק טוב. זה מה שאנחנו רואים מבאר שבע, מאז הרחקת השחקן, מאז שברר הוא הורחק. אין יותר מדי מסירות, אין יותר מדי ניסיונות לצאת קדימה. כמו שאמרת, בעיקר להסתגר ולשמור מאחור. זאי אחמד עכשיו שוב על קו שמאל, מאבד כדור, הנה פוקו. ספר, חלש מאוד ספר במשחק הזה. בינתיים הוא מפסיד במאבק הרומנים שהיו משחקים בבאר שבע מול אדריאן פאון. אז גנח, טורג'מן, גורדנה, הראל שלום, מדמון, דדיה, טיבי. יש אופציות. יש גיוון. יש גיוון בספסל, בעיקר חלוץ אחד ועוד כל השאר קשרים. הנה אחמד. עדיין אחמד. עד כאן. תמיד במהלך האחרון זה לא עובד לו. זה משהו שהוא ילמד, או שהוא לא יצליח להגיע לרמות הגבוהות, כי באמת אתה רואה מבחינת היכולות, השליטה בכדור, הטכניקה, מעבר, צעד ראשון, אחד על אחד, את זה יש לו, והוא מוכיח את זה כל פעם שהוא מקבל את הכדור. הבעיה מה קורה אחרי הצעד הראשון, אחרי האחד על אחד הראשון. ובינתיים במבחן התוצאה זה תוצאת נכשל. עכשיו פאון על קו שמאל, יחד עם אחמד, כדור טוב של אחמד. רותם קלר. קלר שולח את זה טוב, צד ימין עם, עם שקר. שקר, לאן? דראפיץ' שש על הספסל את דרוויש, את אדסה, את בדרן, חליחל, בן חמו, חורי, גם אחמד טהה והיאש. אבל עוד מעט יגיע חילוף ראשון כשרועי גורדנה ייכנס. ונדמה לי שזה יהיה על חשבון אחד מהשלישייה הקדמית, זאת אומרת ספר. סטויאנו ואימרן, לא חתואל, חתואל מצוין היום. כן, סטויאנו עבר לשחק בקישור האחורי מאז ההרחקה. ובינתיים חתואל מגיע לכדור, חתואל טועה, חתואל עדיין עם זה. ושילוח אומר, היה נבדל. כן, יש פה נבדל, לקח לספר יותר מדי זמן לשחרר את הכדור, אבל אלו המקרים שהפועל באר שבע יכולה לנצל. לנצח מאבקים במרכז המגרש וישר לשלוח את הכדור קדימה לחתואל, זה מה שהיא צריכה לעשות שהיא בחיסרון של שחקן. הנה אימרן, ספר על קו ימין, חתואל עכשיו מוצא אותו, עדיין אנטוניו ספר. ממתין לעזרה. מקבל אותה מפוקו ומקבל בחזרה את הכדור. שוב ספר למרכז, לא מספיק חד. טאג'י מנקה. שקר משתלט על הכדור, עובר עכשיו עדיין מוחמד שקר. עד כאן, עדן שמיר. עבודה נפלאה של שמיר. כל הכדור הזה בחוץ. ומיד יגיע גורדנה. עוד לפני גורדנה זה טאג'י. כדור של מואנגה. חוגי עושה את התנועה, מואנגה. הדקה העשירית של המחצית השנייה החלה. אומאונגה. סוטיריו.
פאקר. פאקר מאבד, ושוב הפועל באר שבע, רק חתואל שם. ליאב, אנחנו איתך. אמרן אומר הולד יפנה את מקומו לרועי גורדנה. מה שמבקש ברדה מגורדנה זה בעיקר אחריות ולעשות סדר במשחק של הקבוצה שלו. והדגש לגורדנה הוא שבתנאי המגרש הקיימים להיזהר מהבוץ הזה, מערימת הבוץ הזו באמצע, ולנסות לנווט את המשחק דווקא דרך האגפים. בעצם החילוף הזה מתקן את מה שנעשה אחר החכה. סטיאנוב עובר לשחק חלוץ, חתואל מצד שמאל, וגורדנה יחד עם שמיר בקישור. ספר בצד ימין. קלר עכשיו. כדור אחד אף קדימה לכיוון של חתואל. וזו שוב סכנין. ועכשיו מגיע אחמד. מעורב הרבה יותר במשחק של סכנין. אחמד משתלט טוב על הכדור שם מול פוקו. אחמד לא מצליח לעבור, אבל יש עבירה. זה נהיה כמעט אוטומטי במחצית השנייה. ברגע שאומנגה מקבל כדור, אחמד עושה את התנועה קדימה וגם מקבל את הכדור, משתלט עליו יפה. אמרנו, כל מה שקשור לשיטה בכדור, מעולה. צריך לסחוט גם את העבירה הזאת. פאון דקלר עכשיו ליד הכדור, 12 דקות במחצית הזו. חמישה חודשים בלי ניצחון בבית. האם סכנין תעשה את זה דווקא מול באר שבע? הנה הכדור, והנה אליאסי, גם הביטחון, בולט את זה מצוין. כן, מרגיש יותר ויותר בטוח כבר לקלוט את הכדור ולא להדוף אותו. גם נראה את קו ההגנה של באר שבע, כל השחקנים רחוקים ממנו ככה שיכול בביתך לקחת את הכדור. יש עבירה גם הפעם, ספר משך בחולצה. עוד מעט יגיע גם החילוף הראשון של דראפיץ'. אומאונגה. יש גם הפעם עבירה. כן, אבל בניגוד לפעמים הקודמות שהוא קיבל את הכדור בחופשיות וגם העביר אותו בדרך כלל אחמד, הפעם גורדנה יוצא אליו ומונע ממנו להניע את הכדור בחופשיות. חתואל, עולה ראשון? לא. אז אותי הוא שאלה לפניו. יש עבירה על גורדנה. רגע, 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 הנה הצהוב. הנה הצהוב השני.
ושילוח, רק דיברנו על כמה אומאונגה צריך להיזהר, ואביעד שילוח, אני לגמרי לא אומר פה פנקסנות, אבל כשיש קבוצה עם שחקן אחד פחות, ואתה רק עושה את הטעות הזו, וזה חוק יבש, קל השופט להוציא צהוב שני, ובוא נראה אם היה כאן צהוב מוצדק. עוד ריחה. עוד ריחה, כן? עוד ריחה. ראינו שהכדור קצת ברח לגורדנה, אז ככה הוא שם את הכדור, את הרגל ברגע האחרון. לא, אני לא יודע אם הייתה, אם הוא באמת נוגע בו. אבל כמובן אין פה התערבות דבר, זה הראשון, זו דריכה. כן, דריכה מאוחרת. אנחנו מיד נראה דריכה. בכל מקרה, עבר לא יכול להתערב כשמדובר בצהוב, ואני לא בטוח שהיה כאן מגע. אבל עכשיו שוויון מספרים, משחק חדש, ספר מעלה את הכדור, זו הזדמנות והכדור בחוץ. שוב, מי אם לא ויתור? היית מצפה מסכנין שכבר ילמדו, זה בדיוק אותו מצב, הרמה של ספר, הכניסה של ויתור לאמצע. הפעם הכדור היה גבוה, לכן הוא חייב לנגוח אותו, לא היה ממש במצב של נגיחה. בינתיים, שוב סכנין, טאג'י. עדיין טאג'י. והכדור הולך שמאלה. הנה כלם. מעלה את הכדור! ופעוד. עוד מעט נחזור אל המפת הנוסף שלנו על הצהוב השני, בינתיים. דראפיץ' זוהם, על מי הוא זוהם? על השופט או על המורחק? ליאב. גם וגם. מצד אחד הם באים כאן לשופטת הרביעית, ספיר ברמן, ואומרים לה לא היה, לא הגיע כרטיס צהוב. מצד שני, כעס על אומאונגה, כי דיברנו במחצית על כך שדיברו איתו להיזהר מכרטיס צהוב שני. דיברת על סוטריו, איתו לא הייתה שיחה. הייתה שיחה בפירוש, עם העלייה לקר הדשא, הייתה שיחה עם אומאונגה, ואמרו לו להיזהר מכרטיס צהוב שני ולהיות אחראי. והנה, בסופו של דבר זה מה שקרה. בואו נראה שוב. רגל ימין של אומאונגה לרגל שמאל של... אם היה אפילו מגע קל, על פי החוק היבש, זה כרטיס צהוב. אני, שוב, חושב שלפעמים אפשר להפעיל היגיון, אבל החכה מבחינת החוק היבש, כרטיס צהוב שני, אפשר. וזה מה שעשה שילוח. אתה יודע, זה פעם רביעית בחמשת המשחקים האחרונים שהיריבה של באר שבע מסיימת בעשרה שחקנים. פורט היה של קר הדשא, ו... הכדור של ספר, חתואל מגיע, אבל זה מורחק. עוד ניסיון. שוב חתואל היה הכתובת. כן, אז מאז ההרחקה פאון עבר לשחק בקישור האחורי יחד עם טאג'י, ועכשיו אייש נכנס לקישור הימני במקום שקר. שקר לא היה במשחק מדויק. אני צריך לומר, גם רוב המשחק של סכנין הלך לקו שמאל, הלך לזאי אחמד ולא לקו ימין. לא עשו מאמץ יתרה כדי להכניס אותו גם למשחק. השוויון מספרי. עכשיו באר שבע מרגישה הרבה יותר נוח. ושוב רותם חתואל. ספר בצד ימין מקבל את הכדור. בצד השני ממתינים כבר שלושה. חתואל מגיע וזה בחוץ. ספר מחלק פה כדורים נהדרים. חתואל לדעתי ראה את הכדור ברגע האחרון, לכן הוא גם הסיט את הראש במקום לנגוח ישר למסגרת.
כן, חילו מפספס את הכדור וחתואל ממש רואה אותו ברגע האחרון. הזדמנות טובה של באר שבע בתוך הרחבה של סכנין. לא הרבו להגיע להרבה מצבים, בטח אחרי ההרחקה. אבל נדמה שהלחץ שלהם, בטח אחרי ההרחקה של אומנגה, הולך וגדל. שוב ספר, והכדור שלו הולך החוצה. פוקו. דורשו של באר שבע. שמשתלטת לאט לאט על המשחק הזה מבחינת המצבים, מבחינת אחוזי החזקת הכדור. גם מבחינה פסיכולוגית הרבה יותר נוח עכשיו, כן, שאתה עם אותו מספר שחקנים. בטח אחרי החקה, אבל גם לפני זה, בחילוף של גורדנה הכניס הרבה דינמיות לקישור של הפועל באר שבע, אנחנו רואים אותו לוחץ מצד אחד מאוד גבוה. כן, הנה עוזר מאמן הנבחרת, אלון חרזי, חודש וחצי, קצת יותר לקראת המשימה הלאומית שלנו. אחרי מי הוא כיף כאן? קודם כל יש לו שחקני נבחרת כמו ויטור. סמיר, חתואל, בטח פוטנציאל גורדנה. חתואל פוטנציאל לגמרי. גורדנה באמת בעבודה נהדרת העונה הזאת, ולא רק. בינתיים עוד עבירה. רפיץ' בא בטענות, טוען שהמשיכה בחולצה הייתה שווה כרטיס צהוב, הוא לא טועה לדעתי. כן, הנה, את רפיץ' מזכיר לשילוח, את מקרה אומה אונגה, ושואל למה פה אין כרטיס. צודק. ו... זה עניין... יש פה עניין של עקביות. שילוח צריך להיות עקבי. אם... הוא הולך על עבירות קלות כאלה כצהובים, על פי חוק יבש, גם כאן, הגיע צהוב. הנה ספר. חתואל ינסה להגיע לכדור, לא. אבל זה עדיין 0-0. קלר, הכדור של אחמד, חוגי. שלנו, שלנו, צועק גורדנה, איך שלנו? לא ברור. חוגי, פאון. הדקה ה-70, עדיין בלי שערים. השבוע הבא, בעוד 8 ימים, נתניה תהיה היריבה הבאה של הפועל באר שבע. 2 משחקי בית רצופים. נתניה ומכבי פתח תקווה.
משחק החוץ הבא יהיה בבלומפילד מול מכבי תל אביב, אבל עד אז יש עוד 20 דקות פלוס שני משחקי בית. יושב הנתניה זה מבחן גדול לשני הצדדים. נעים, לופז, ואליאסי מרחיק לא מספיק טוב. הכדור פגע בטאג'י, אבל נגע לו ביד. שבע מנסה, אבל שוב, עבודת הגנה טובה, זה מגיע ללופז, לופז מכניס כדור לחתואל, חתואל בכוח, וככה זה נראה כשזה כן. בכוח. בדיוק ככה, בכוח, במקום לנסות לראות את כל האפשרויות שיש לו ברחבה. וזו ההזדמנות. בואו נראה את היאש עכשיו. היאש דוהר, חוקי עושה את התנועה, והיאש מזבז את ההתקפה. היאש מראה לנו, מדגיש לנו עוד החלטה טובה של ברדה להשאיר את אליאס על המגרש בתור בלם. ותראו את חתואל, פנוי, חתואל עובר, חתואל מעביר, וזו קרן, אבל בקלות יתרה מגיע רותם חתואל שוב ושוב למצבים האלה, אל תוך הרחבה באגף, היה גם נבדל. כן, בסופו של דבר נשרק פה נבדל, אבל אולי זו הקלות היתרה, זה הסבור. כן, אבל גם כל פעם מנסה להגיע עד קו הרוחב כדי להוציא את המסירה, אפשר קצת לפני, אפשר לנסות לבעוט לשער. אחמד, בועט את זה גבוה, אבל בלי כתובת. קלר, שוב אל זאי אחמד. בכושר מצוין, מבחינה פיזית, כושר גופני. ממשיך לרוץ, וגם חוגי ממשיך לרוץ, ועכשיו הוא באחד על אחד, אבל הוא נעצר. הדריבל הזה שעושים שחקני סכנין לא עובד. שילוח אומר על זה להמשיך. אז בואו נראה את ספר מול קלר. ספר ברגל שמאל, זה לא מגיע לחתואל, אבל חתואל יגיע לכדור ראשון או שיאפשר לזה לצאת. שאלה אם שילוח יתחשבן עם העבריין במקרה הקודם. לא, חילוף. ליאב, אנחנו איתך. יוני סטויאנו בפני מקומו לאמיר גנח, והבקשה של ברדה מגנח, אחד על אחד, לא לפחד, תעשה את מה שאתה עושה הכי טוב. אני מאמין בך, ככה דברים של ברדה לגנח, והוא רוצה שיעשה את אותו הדבר מצד ימין בדיוק, כמו שחתואל עשה במהלך האחרון מצד שמאל. אלה השטחים שמבחינת ברדה עוד אפשר לשחק עליהם ברמת הדשא והבוץ. ניסיון להעביר את הכדור לצד הרחוק, זה זו בעיטה טובה, ספר! או, לזה חיכיתי. אתה יודע, ראינו פה את החימום וראינו את הבעיטות של השחקנים, כמעט אף בעיטה שלו לא הלכה מחוץ למסגרת, הוא מאוד מדויק, מאוד חזק. גם מהדווחים האלה, אתה רואה שהוא לא מאבד את הדיוק, פה נגיעה בשחקן גרמה לזה שהכדור לא פגש את המסגרת. באר שבע מאיימת המון מחוץ לרחבה, שנייה בליגה בנושא הזה. צריכה לעשות את זה קצת יותר, כי יש לה בועטים מצוינים. הנה סיבוב הכדור, עדיין 0-0, הדקה ה-74, סכנין עדיין לא סופגת מול באר שבע, אבל הלחץ גובר, ואליאס מעביר, וזה בחוץ. מכבי תל אביב תהיה היריבה הבאה של בני סכנין, בלומפילד, בשבוע הבא, שבת הבאה, ואחר כך ביתר ירושלים תגיע לכאן. רצף משחקים שכולל גם את הפועל חיפה שבוע אחרי, לא פשוט. וכאן יש עבירה על פאול, ועכשיו יצא כרטיס לעדן שמיר על הדחיפה.
ברגע שהם משחקים 10 מול 10 יש יותר שטחים, ושחקני הקישור יכולים להרוויח את השטח בקידור, זה מה שעשה פאון. זה בדרך כלל מה שעושה גם גורדנה במשחק הרגיל, אבל דרך האמצע הרבה יותר קשה לו לעשות את זה. הכדור של זאי אחמד, רבע שעה נותרה למשחק הזה, 0-0, מי תכבוש כאן? כל אחת יכולה לנצח את הערב הזה בדוחה. אחמד מעלה וזה מורחק. עכשיו תגיע ביתה מרחוק, אליאסי ייקח את זה, מנסה לשחרר שוב כדור, לא, לא מנסה. הזמן רץ, עוד מעט שני חילופים של דראפיץ'. הנה חטיפת הכדור, אני לא חושב שהייתה פה עבירה, אבל... פאון כואב, אז אולי כן. בכל מקרה, בואו נבחר שחקן מנצח. משפחת ריבן, דרכות החדשה. המבורגר 200 גרם במגוון רטבים. זהירו אותו להתנסה. גולד סטאר. הרמיטאז' חוויה שעושה את ההבדל. באסיל חורי נכנס, וגם דרוויש. כן, מחליפים את וייר. ואת חוגי בדיוק בתפקידים שהם שיחקו, מגן ימני ישחק דרוויש. אנחנו רואים את חורי כבר בעמדת החלוץ. הנה פאון. רגע, רגע. יש כאן דריכה, יש כאן דריכה, האם זה שמיר שקיבל קודם צהוב? השאלה, מה היית עושה כאן? לא, אני לא רואה פה דריכה, האמת, אני לא רואה פה איזה משחק מסוכן. לא, אין פה דריכה, יש פה... שוב, אני נכנע לסטנדרטים שהציב שילוח. לא, זה לא אותו דבר, לדעתי. לא? לא, זה לא אותו דבר. זה יכול להיות שזה כואב לפאון, אני לא מתווכחתי איתו על הכאב, אבל זה לא אותו סוג עבירה, זה לא אותו סוג תנועה אפילו שנעשתה בדריכות הקודמות. טוב, 12 דקות וחצי נותרו, אבל גם שמיר עכשיו צריך להיזהר. סוטיריו מעביר את הכדור, פוקו שולח את זה לחתואל, והנה חתואל אוסף את הכדור. יש שם... ארבעה באדום, וזה בחוץ. אתה רואה את הדברים הקטנים האלה שגנח עושה, את ההשתחררות שלו לביתה, את המחשבה על השאר, אלו הדברים שהיו חסרים לבאר שבע היום. היו לה 10 ביתות, רק אחת למסגרת. לא מספיק מאיימת לשאר, לא מספיק שחקנים שחושבים קדימה. כמובן היה גם את עינן הרחקה שפגעה בה, אבל עדיין קבוצה ששואפת להיות קבוצה צמרת, צריכה גם במשחקים כאלה להגיע ליותר מצבים. אולי טורג'מן על הספסל, זה הפתרון של מרדה. נכון, נכון. כן, ביקשת קיבלת, מה עוד תמציא אושרת? רק תגידי. משהו עם הטמפרטורה, אבל זה כבר גדול עלינו. טמפרטורה, עובדים על זה, שנייה, אני... נפה לעבוד על זה. בינתיים כדור טוב, טאג'י מעביר את זה ימינה. היה שם הכדור. גם חורי נכנס פנימה, ואייש מנסה ביתה, ושוב מראה לנו את קבלת ההחלטות שלו, שהיא לא מן הגבוהות. כל ההתקפה הלכה מהר, מסירות מהירות קדימה, יש ארבעה שחקנים. פעמיים מבזבז התקפה. כן, ארבעה שחקנים בתוך הרחבה, והוא בוחר לבעוט אל מול שני שחקנים שיוצאים אליו. תראו מי בהתקפה עכשיו, ויטור, חתואל, מעביר את זה שמאלה. גנח, ספר בצד הרחוק, מיגל ויטור ברחבה. גנח מעלה את זה לויטור. עכשיו ספר, עדן שמיר. לא. דקה 80 בדוחה.
שחקן מנצח, אפליקציה ספורט אחת, כנסו, ביחו. מהפכת המחירים של עלם, עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבו. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. טוב, אליאס, גורדנה מקבל לחיקו את אליאס במרכז המגרש עכשיו. חוזר לשחק בתפקיד הטבעי שלו, טיבי בלם, וטורג'מן נכנס החלוץ, חתואל הוא זה שיוצא. את חולקת על ה... אני חושבת שחתואל צריך להישאר למגרש. חתואל היה מספר אחד על הדשא, מבחינת באר שבע. אבל אולי הוא התעייף. כן, אני מניחה שזה קשור גם לכך שספר הוא זה שלוקח את המצבים הנייחים, שהוא מסוכן בביתות מחוץ להרחבה. וספר באמת לא טוב היום. כן. כן, רותם חתואל לא אוהב את ההחלטה הזו. הוא היה הרבה יותר טוב מאנטוניו ספר. הבעיה היא שמי שנמצא על המגרש ומי שנכנס, אף אחד מהם לא משחק בקו ימין. גנח משחק בקו שמאל, חתואל בקו שמאל, טורג'מן משחק חלוץ. זה אם הוא יוציא את ספר, לא היה לו את מי ששחק בקו ימין. והזמן רץ. יש עוד 9 דקות. האם באר שבע תצליח להבקיע כאן ולהגיע ל10 ניצחונות רצופים, 9 מהם בליגה? כלם. ואי אחמד מנסה להגיע לכדור. 1,500 צופים ביציעים רוצים לראות שער, בכל זאת הגיעו בקור, בגשם, ברוחות. 1,500 אמיצים. 1,500 אמיצים, גיבורים, פאון. הכי אמיצים זה אלה שהגיעו מבאר שבע. כן, לא מעט. יש פה איזה 40 נגיד, 30-40. כל הכבוד להם. קוקו אומר, דחף אותי. יוצא קדימה, משאיר את הכדור עכשיו ומקבל אותו מספר, ופוקו מגיע, מגיע ומשיא קרן. לא, על שום מה, איך, למה? כנראה שהכדור פגע בו ממש שנייה לפני שהוא יצא החוצה, ואתה רואה את כוח הפריצה שלו, איך כל פעם נדמה שיש שחקן שמגיע לפניו לכדור, הוא עדיין מצליח לעשות את זה. יש יד. יש נגיעת יד. יש נגיעת יד. זה מה שבודקים בכל אופן. יש נגיעת יד. זה מה שבודק שילוח. אם שילוח, אגב, שרק לכדור 5 ולא לקרן, זה אומר שהנגיעה בשחקן של בני סכנין הייתה מחוץ לתחום המשחק. השאלה אם הוא ראה את הנגיעה הזאת או... אני חושב שהסיטו את תשומת ליבו, כי הוא לא ראה את זה בתחילה, ולכן הוא ממתין לבדיקת שופטי עבר. בודקים כאן פנדל. רגע, זה כבר לא בידיים של שילוח. אנשי עבר יבדקו, אם לדעתם יש כאן פנדל, הם יקראו לו. שומעים את שאיילס אומר, פנדל 100%.
די רחוק מהמקרה, אבל הוא משוכנע. הנה, אנשי עבר פוסקים אומרים לשילוח, תמשיך. וסטורי ממשיך. הוא אומר לשופט, אמרתי לך, אמרתי לך. חמש דקות אחרונות, מתחילות עכשיו. אליאס. ובינתיים הניסיון, הכדור הזה מגיע לחורי שבועד גבוה. איזו הזדמנות לחורי. שום דבר עוד לא נסגר כאן. מצד אחד כמעט פנדל, בצד השני כמעט שער. איזה מצב לבסיל חורי. מצב מצוין, ואנחנו רואים גם את העבודה שעושה איזי אחמד במאבק על הכדור ובמסירה. פה הכדור קצת קופץ לו, ולכן הוא לא מצליח למצוא את המסגרת. אבל זה מראה כמה הכל פתוח. מכדור אחד ארוך שנראה בכלל כמו הרחקה, מגיע למצב בתוך הרחבה. לא היה רחוק, אבל זה לא מספיק. טוב. פעם שלישית או רביעית שהביתות של אליאסי לא כל כך מוצלחות, לא עוברות אפילו את כמה חצית המגרש. מעניין שבאר שבע לא מסיקה מכך מסקנות ומחליפה את הבועט, או מנסה אפילו להניע את הכדור ולא לבעוט ישר קדימה. רודנה מנסה לחטוף לטאג'י, טאג'י שומר על הכדור. עכשיו זה הולך שמאלה. הייתה שם עבירה על פוקו. אז הרצף הנהדר בדרך להיקטע. יש עוד... יש עוד זמן. שלוש דקות פלוס תוספת זמן, האם לבאר שבע יש את הכוחות? הדואל כבר לא על הדשא. נקודה אחת תספיק לה לפחות זמנית כדי לעלות אל המקום השלישי, עד המשחק של הפועל חיפה. זה כדור ארוך, הרבה שחקנים שם, טורג'מן, נופל ויש פנדל! יש שם דחיפה לדעתו של שילוח. ומה הוא אומר, מה אתה אומר, מי בועט? קודם כל אמרנו שיש עוד זמן ו... טורג'מן ייקח את הכדור. אביעד שילוח שרק מיד. כן. שרק מיד. סלובודן דראפיץ' שם את היד על הראש. ויש פה עכשיו מאבק מי הבאת הפנדל. אני חושב שהוא אמר לופז, אבל בוא נראה. יש פה דחיפה, נגיעת יד, אפשר לבחור על מה רוצים לשרוק פנדל. קלר עם פעולה מאוד לא אחראית. כן, נגע לו ביד. אני לא חושב שיש פה דחיפה. כן, יש. יש דחיפה, יש נגיעת יד. זו דחיפה, זו קודם כל דחיפה. שטות של קלר. בטח במצב כל כך רגיש, ובטח אחרי פנדל גבולי שבוטל קודם, כמה שניות, כמה דקות קודם. עכשיו, שילוח שרק מיד. שוב הגיע ממצב נייח, שוב נגיחה של ויטור לתוך הרחבה. הדברים הקבועים שעובדים בבאר שבע, הדברים הקבועים שהביאו אותה בעצם לרצף הזה, שהיא רוצה להמשיך אותו עכשיו. מה ברדה אמר? כי היה שם ממש ויכוח. מי בועט את זה? אלדר לופז ליד הכדור. הלדר לופז. (אז)
לופס מול אבו ניל, לופס מבקיע! 1-0 באר שבע, בדקה 90, באר שבע בכל זאת תצא מכאן כנראה עם ניצחון עשירי ברציפות. איזו דרמה בדוחה. בסופו של דבר באר שבע משיגה את שער היתרון ואולי שער הניצחון שלה בדקה ה-90, אבל אי אפשר להגיד שהיא לא הייתה ראויה במשחק הזה היום. עכשיו רואים את ההילוך החוזר של הפנדל, הקר רוח של לופס. סכנין מנסים לחדש את המשחק כשאין אף אחד משחקני באר שבע על המגרש, אבל זה כבר משהו אחר. לופס אחרי משחק טוב גם מול מכבי חיפה מקבל את הרשות, את הבונוס לבעוט את הפנדל הזה. ובסופו של דבר החילוף של ברדה הכניס את תורג'מן להיות חלוץ, היה שם במקום הנכון, סחט את הפנדל הזה. כן, שוב, את יודעת, אני במצבים כאלה מנסה לחשוב הכי בהיגיון. ברגע שהיה מגע אי אפשר להתווכח כבר עם ההיגיון, שופטי עבר גם לא יכולים להתערב, למרות שהמגע הזה, הדחיפה הזו מבחינתי הייתה, את יודעת, זו לא עבירה אגרסיבית במיוחד בתוך הרחבה, זו דחיפה קלה, ויש שופטים שלא הם מתייחסים לזה. ברגע שהוא החליט שהמגע הזה הוא פנדל, אי אפשר להתווכח. נכון, אבל נזכיר שגם אחרי הדחיפה הזאת הייתה נגיעת יד, גם בתוך הרחבה, זה עוד איזשהו אלמנט שמגביר את הסיכויים לכך שישריקו פנדל. ובאופן כללי, שהכדור נמצא רחוק מהראש של השחקן, אין מה לגשת עם הידיים לגב שלו. זאת אומרת, קלר עשה פה כמה טעויות. הכדור, נכון, אבל הוא נתן את הפנדל על הדחיפה הראשונית. ובני סכנין, שהייתה ראויה כאן אולי לנקודה, לא אולי, המשחק הזה היה שווה בעיקר טקו, באר שבע לא הייתה בשיאה, בטח לא במחצית השנייה, ובכל זאת היא בדרך לצאת מכאן עם כל הקופה, כרטיס צהוב נוסף לחילו. תראי, כשאתה רץ ככה, צריך לדעת גם לנצח ככה בשיניים, במשחק לא יותר מדי יפה. נכון. אתה יודע, אנחנו נזכיר שהיא גם כבשה 5 רביעיות ב-11 מחזורים. זאת אומרת, באר שבע ידעה גם להעליב, ידעה גם לכבוש הרבה שערים, אבל כדי להגיע לרצף כזה של ניצחונות, צריך לנצח גם את המשחקים הקשים יותר, הצפופים יותר. משחק כמו זה, משחק כמו שבוע שעבר, מחזור שעבר יותר נכון. סוטריו עבר לשחק חלוץ, הכל כדי לנסות להוציא נקודה במשחק הזה. שוב באר שבע מנסה על הכדור הזה. כדור של ספר. בספר שולח את זה, וזה יכול להיות השני, אבל אבו ניל יוצא, לא מספיק טוב, היה גם נבדל. חליחה להיכנס, מאוחר, מאוחר, 2.5 דקות נותרו. על חשבון טאג'י. והלדר לופס. הוביל כמה 1-0. גם בעונה שעברה הוא ניצח כאן בתוצאה הזו. בדיוק. 1-0. 2 דקות אחרונות. יתחילו מיד. מרגיש שזה לא גמור. בואו נראה. הנה ספר. לא גמור, זה יכול להיות גם 2-0, לא רק 1-1. בהחלט. תורג'מן. תראי כמה פנוי תורג'מן, הכדור הזה הולך לקרן. וזה הכי טוב מבחינת ברדה. כן, יש לו זמן עכשיו. הנה הם נסיעה שמחה בחזרה לבאר שבע. כן. צריך לדעת גם...
לנצח כאלה משחקים בגשם, מזג אוויר באמת לא פשוט, במגרש לא פשוט, מול קבוצה עיקשת. וזה מה שבאר שבע עומדת לעשות. מתברברים שם, הכדור הזה יוצא החוצה. דקה! ומה שנשאר. האם סכנין תצליח? חילו מרחיק. עכשיו פעוט, כל כך רצה להבקיע, כל כך רצה לנצח מול האקסים. הכדור של קלר. קלר, היה לו משחק מצוין, אבל בסוף הזכירו לו את הפנדל. אייש, פאון, מכניס למרכז, זה מורחק. זמן נגמר, שילוח ייתן עוד מצב אחרון לבני סכנין, עם רותם קלר. קלר מעלה את הכדור. וזה מגיע לחורי, ופוקו מרחיק. ועכשיו אלון תורג'מן. זה בחוץ. והעיניים בשילוח. ספר. ועכשיו באר שבע, כל הדרך עם גורדנה, צריך לגמור את זה עם 2-0, גורדנה! ועכשיו יגיע, 2-0! אבל היה נבדל. גורדנה צריך למסור קודם. כן, אבל האמת שקלר סגר טוב מאוד את המסירה, זה מה שאפשר לגורדנה לבעוט. בסופו של דבר, כל עוד הכדור לא עבר מיידית חזרה לסכנין, זו התקפה טובה לבאר שבע. כמה שהיו שמחים אם היה פה 2-0. לא יודעת באיזה שלב הכוון ראה נבדל. לא בטוח שהיה נבדל. לא. לא בטוח שהיה נבדל. בודקים האם תורג'מן היה בנבדל בזמן הביתה של גורדנה. הנה. אני לא חושבת שיש פה נבדל. אני חושב שהשפיץ של הנעל... יותר מזה, אני לא חושבת שהוא אפילו לפני הכדור. אני חושבת שהוא מאחורי הכדור. השאלה סביב הזוויות האלה. גם נכון. כמובן שאם הוא מאחורי הכדור אין נבדל, זה לא קשור ל... אבל אני חושב בעיקר ששחקן ההגנה היה מנע את הנבדל. יש פנדל! סליחה, יש שער! 2-0 באר שבע! שילוח שורק לסיום! אלון תורג'מן מכפיל ומנצח! 2-0 באר שבע! הניצחון העשירי ברציפות של אליניב ברדה. 9 ניצחונות רצופים בליגה, 7 נקודות מהפסגה, 3 נקודות מהשנייה בטבלה. ויש פה קבוצה שלישית שצריך לספור.